היי, אני מעיין ביטון, אני עובדת סוציאלית קלינית, מטפלת CBT ואקט, ואני גם מנחה תהליכים רגשיים ביומן ויזואלי. ואני רוצה היום לדבר על מערכת היחסים שלנו עם עצמנו. כאישה רגישה מאוד, לפעמים אני עוברת כל מיני דברים עם עצמי, יש לי תקופות של הצפה, יש לי לפעמים תקופות שהכל עוד יותר רגיש לי, שדברים קטנים שנאמרים לי פתאום פוגשים כל מיני פצעים מהעבר או דברים מהעבר שאני עוד מאבדת אותם ומעכלת אותם. ובסוף אני מרגישה שרוב העשייה שלי, גם עם המטופלות בקליניקה שבאות ואנחנו מדברות ועוברות תהליכים, אני מבינה שרוב התהליכים בסוף מתמקדים במערכת היחסים שלנו עם עצמנו. זאת אומרת, כמה אני מכילה את עצמי, מקבלת את עצמי, אוהבת את עצמי, גם כשאני עוברת תקופה קשה, גם כשכל דבר מעלה לי דמעות לעיניים, גם כשקשה לי לעמוד במחויבויות שלי, כמה אני יכולה להיות רכה עם עצמי וגמישה ולהבין שאם קבעתי משהו לעשות היום, אבל היום נורא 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 עמוס לי, או הראש שלי עמוס, ואני מרגישה שאני צריכה יום מנוחה, כמה אני יכולה להיות רכה עם עצמי ולהגיד, אוקיי, זה המצב שלי היום, זה מה שאני מסוגלת היום, ולכן אני אעצור ואני אעשה את זה. ואני מדברת באמת מניסיון אישי, לא מאיזה מקום שאני כבר הגעתי לפסגה והכל אצלי מושלם. אנחנו תמיד work in progress, תמיד אנחנו בתוך המסע שלנו, בתוך התהליך שלנו. וזה תמיד עבודה, זה תמיד עבודה. זה בעיניי תרגול, לקבל את עצמי, להיות רכה לעצמי, להיות בחמלה עם עצמי, להיות טובה לעצמי, להתייחס לעצמי בצורה טובה. זה בעיניי תמיד עבודה. והיום אני רוצה לעשות את העבודה הזאת יחד איתכם. כשאני עובדת עם מטופלות בקליניקה, רוב העבודה היא בשיחה, אבל אני גם מנחה סדנאות ביומן ויזואלי, ואני בעיקר מטפלת בעצמי דרך היומן הוויזואלי. לפעמים אני מרגישה שהמילים שלי נגמרות, וכמה שאני משתדלת להיעזר גם בחברות, באנשי טיפול אחרים, בהדרכה, בככה כל מיני מסגרות מקצועיות שיש לי כדי לפתח את עצמי. לפעמים אני מרגישה שנגמרים לי המילים, וגם אני רוצה להרגיש שאני לא צריכה תמיד לרוץ למישהו אחר כדי לטפל בעצמי, כדי להתקדם בתוך התהליכים של עצמי. ושם באמת היומן הוויזואלי נכנס מבחינתי, ואני רוצה לעשות היום את העבודה הזאת איתכם, ואני עוד לא יודעת כל כך מה אני אעשה. אני הולכת לעשות איזושהי עבודה מאוד מאוד אינטואיטיבית בתוך היומן הוויזואלי. אני פתחתי דף שכבר היה עליו כל מיני צבעים, ופשוט ניסיתי עליו איזשהו צבע, ואם אני אראה את זה ככה למצלמה, פשוט מרחתי עליו. זה היה דווקא כל מיני גירים, ובגלל שזה היה אבקתי אז קצת ניקיתי את זה עם מגבון, כי האבקה הזאת לא הייתה לי נעימה, ואני פשוט רציתי להנגיש את הפעילות הזאת לכולם, ואני פשוט הולכת לשרבט ונראה מה יקרה. ולפעמים, זאת אומרת, כשאני עובדת בסדנאות ביומן ויזואלי, אני מביאה תמיד איזשהו נושא או איזשהו שיר או קלף או ככה משהו שכל אחת יכולה להתחבר אליו ולעבוד דרכו. אבל הרבה פעמים כשאני עובדת עם עצמי, אז אין לי משהו מוגדר. פשוט יש לי איזה מין מצב רוח לא נעים, ואני רוצה לפרק אותו. אני רוצה לעשות איתו משהו. לפעמים היומן עוזר לי קצת להבין בעצם מה מטריד אותי, כי לא תמיד אני יודעת. לפעמים אני פשוט בלי מצב רוח, ואני לא כך יודעת לדייק לעצמי מה הקושי. ולפעמים אני כן מבינה, אבל אני רוצה דווקא קצת להעביר את עצמי מעולם החשיבה לעולם העשייה, לכאן ועכשיו. המחשבות שלי תמיד מוטרדות מהעבר או מודאגות מהעתיד, וכשאני רוצה להיות נוכחת בכאן ועכשיו, יש משהו בעבודה ככה עם העט, עם הנייר, שמאוד מאוד מקרקע אותי, מאוד מנכיח אותי לכאן ועכשיו. וכאן ועכשיו יש רק את
הרקע הוורוד הזה ורק את העט השחור הזה שהולך לעשות משהו על הרקע הזה ואני עוד לא יודעת מה. אז בואו נראה מה אפשר לעשות. אני אשנה קצת את הזווית של המצלמה. נראה שאני אצליח. מעולה. אז פתחתי איזשהו דף, והרבה פעמים ביומן אני ככה ממחזרת אפילו כל מיני דפים ישנים. זה דף ששיחקתי עליו עם כל מיני צבעים ורודים, ולא עשיתי איתו משהו מעבר לזה. אז עכשיו אני חושבת שאני פשוט אשרבט. וכשאני משרבטת אז אני מציעה לכם ממש לנשום לתוך זה. ממש להיות נוכחות בתוך השרבוט, וזה לא צריך להיות משהו, אולי זה יהיה. אצלי זה ככה נסגר לאיזושהי צורה, ועכשיו אני אתחיל עוד משהו, ואני חושבת שאני אעשה מין אקו כזה. אני פשוט אמשיך את הקווים שכבר יש. כמו אקו, כמו הד. האקו הזה, אולי זה סוג של הנכחה של עצמי, של הקול שלי. זה כמו שאנחנו מרגישים לא טוב, אז באה חברה טובה ואומרת, זה בסדר, אני מבינה מה שאת מרגישה. מרגישה שזה קצת מה שהאקו עושה בשבילי כרגע. עזר לי לתקף את מה שאני מרגישה. וכשאני משרבטת ככה, זה גם לא חייב להיות מדויק, אני יכולה לטעות. ואפילו קצת בא לי עכשיו לצאת, ופה זה מזכיר לי ציפורים. בא לי לפתח את זה. יותר ציפורים כאלה שעפות, ולשחרר את זה מתוך המסגרת של הצורה שהתחלתי. לעשות כאן משהו קצת יותר חופשי. אולי במקומות מסוימים אני יכולה לעשות הרבה ציפורים קטנות. ופתאום אני מרגישה שכל המחשבות קצת נעלמות, יש איזו הפוגה. כל מה שחשוב לי זה הקווים האלה על הדף. זה מאוד מרגיע. מקווה שרואים. עכשיו פתאום בא לי לעשות עיגולים כאלה. נקודות.
אני לא יודעת למה, אני לא מנסה לנתח את מה שאני עושה. אני פשוט זורמת עם הדף. זה בעצם מעין מדיטציה בציור. פה אני רואה שיש גלים כאלה. זה לא חייב להיות אסתטי, זה לא צריך לצאת בצורה מסוימת. בסך הכל אני קצת רוצה לפרוק את ההצפה שלי ולהתקרקע, קצת לתת לראש מנוחה. ועולה לי השיר לקחת פסק זמן ולא לחשוב, ובא לי לכתוב אותו. אני אשלב אותו פה בכתיבה. אני אביא לי איזה טוש לכתוב איתו. ובא לי לכתוב את המילים. וקצת לתת לראש לנוח. לנוח מהלחצים, לנוח מהדאגות, לנוח מהמחשבות. איזה כיף זה. פתאום לא לחשוב בכלל. אני משלבת כאן קצת לבן. זה נותן לי פתאום... גם הלבן נותן לי איזה מין מרווח כזה, איזה שקט כזה. ואני לא יודעת לאן זה יתגלגל. אולי זה פשוט יישאר ככה. אבל האמת שבא לי להוסיף פה משהו. אוקיי. מצאתי באוסף שלי, אוסף של כל מיני תמונות וככה חומרים לקולאז', מצאתי את התמונה הזאת, והיא מייצגת לי איזה משהו כזה קצת שמח, קצת קליל, צבעוני. אולי אני אוסיף לה איזושהי צבעוניות, תכף נראה. ואני רוצה לשלב אותה בתוך העבודה שלי, אז הפעם אני ככה גוזרת אותה ככה מסביב. תכף נראה. אני אדביק אותה ועכשיו קצת איך להטמיע אותה בתוך העבודה. ואני כבר מתחילה להרגיש שאני מרגישה יותר טוב קצת. שאני עושה עכשיו משהו טוב בשבילי. שאני מחזקת את הקשר עם עצמי. אני קשובה לזה שהיום הרגשתי קצת מוצפת. שקצת, בגלל הקיץ. אני לא יודעת למה. ולפעמים פשוט יש ימים כאלה. אני חושבת שזה מאוד טבעי, שכמו שלמערכת החיסונית שלנו יש כל מיני גלים. לפעמים אנחנו נוטים יותר להידבק בכל מיני וירוסים. אז גם למערכת הרגשית שלנו יש תקופות שהמערכת הרגשית שלנו קצת יותר פגיעה. עכשיו, מה שבא לי לעשות, אני יודעת מה? אני רוצה להדגיש, אני לוקחת עיפרון מים. זה עיפרון
שאם אני אגע בו עם מכחול מים, אם אני אגע בצבע עם מכחול מים, אז הצבע יתפשט וימרח. אז אני עושה לתמונה הזאת רקע סגול. תכף אני אמרח אותו. אני באמת לא תכננתי שום דבר. הנה, יש לי פה מכחול. זה מכחול נורא נחמד. יש בתוכו כבר את המים. אז אפשר לקחת אותו למקומות מאוד נוח כשיוצאים מהבית. וגם כשעושים כל מיני עבודות כאלה, באמת מאוד אינטואיטיביות, ספונטניות. לא תכננתי פה שום דבר. אני אוהבת לעבוד עם הרבה מים. ובאמת אני מרגישה שהכתם צבע הזה שאני מוסיפה מבליט קצת את התמונה וגם הופך אותה יותר לחלק. אני אעצור פה. זה לא אומר שסיימתי, אבל זה אומר שכרגע מיציתי. למרות שאולי בא לי קצת להדגיש את זה עם רקע לבן. אחר כך אני אמשיך. אני אביא רגע את המצלמה חזרה למעלה. פה האור לא כל כך מוצלח. הנה. אז אני חושבת שחשוב שכל אחת תמצא דברים קטנים שעושים לכם טוב. אני חושבת יש תקופות בחיים שיותר קל לנו, יש תקופות שאנחנו יותר עמוסים, ימים שאנחנו יותר עמוסים, ובראש סדר העדיפויות, בסוף אנחנו האדם שאנחנו צריכים להיות איתו כל החיים. אין אופציה להיפרדות, אין אופציה להחליף. זה מה שקיבלנו, זה מה שהגרלנו. ולעבוד כל הזמן, להחזיק את זה בראש כערך, כמשהו שחשוב לכם. שחשוב לכם להקדיש זמן למערכת היחסים שלכם עם עצמכם. זה אומר לעשות משהו טוב בשבילך. אם נעים לך לקחת כוס קפה למרפסת, תעשי את זה. כשאת עמוסה ומוצפת, תעשי את זה. אל תלקי את עצמך על זה למה אני לא מצליחה לתפקד היום. תשאלי את עצמך בסקרנות, בלי שיפוטיות, למה היום קשה לי לתפקד? ואז אולי תביני, אוקיי, אני בתקופה נורא נורא עמוסה, נורא מוצפת רגשית, קוראים בחיים האישיים שלי א', ב', ג', ברור שקשה לי היום לתפקד. אולי במקום להילחם בזה אני יכולה לבחור מה יהיה נכון לי, מה יהיה טוב לי. אולי טוב לי להסיח את דעתי וללכת לעבודה, ולהניח בצד רגע את המחשבות והדאגות. אולי יהיה לי נכון לקחת כמה שעות חופש לעצמי, אולי יהיה לי נכון לבקש עזרה, אולי יהיה לי נכון לשבת ולצייר קצת. ולכתוב לעצמי איזשהו מסר קטן, כן? כמו שאני כתבתי לעצמי, לקחת פסק זמן ולא לחשוב. אולי כמה דקות לשרבט או לעשות מדיטציה, או אפילו לשטוף כלים, או לשמוע מוזיקה. משהו שקצת יעביר אותי מהמחשבות האלה, שמוטרדות לגבי מה שהיה, שדואגות למה שיהיה. ולרגע כמה דקות להיות רק בתוך הדף, או רק בתוך המדיטציה, או רק בתוך השיר שאת מקשיבה לו. זה רגע של פסק זמן לעצמך, זה רגע של קשב לעצמך, זה רגע של נוכחות. אז אני מקווה שדרך זה גם באמת אם יצרתם יחד איתי אז בכלל נהדר. ואם לא, אפילו לפעמים אני אוהבת להסתכל על אחרים יוצרים, וזה גם ככה קצת מרגיע אותי ונעים לי. ואני מקווה שלקחתם משהו מהסרטון הזה. אם כן, אז אני אשמח שתכתבו בתגובות, ואני אשמח לפגוש אתכם בהמשך. אם אתם רוצים פרטים לגבי איך לעבוד איתי, גם אתם יכולים ליצור איתי קשר, אתם יכולים לכתוב לי בתגובות, ואני אצור איתכם קשר. אני תמיד כאן. זהו, נתראה. ביי ביי.